שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על הנושא של אובדנות שהוא אחד הנושאים המפחידים יותר ממקצועות כמו טיפול, ייעוץ או חינוך בעבודה עם מתבגרים אז דבר ראשון אני רוצה להתייחס לנושא התרבותי, להקשר התרבותי של האובדנות, לשאלה האם האובדנות היא בעיה פסיכולוגית או בעיה בכלל זו שאלה שתמיד יש לחבר להקשר התרבותי הדתי והתקופתי. לאורך ההיסטוריה היו לנו הרבה מאוד עמדות שונות ומגוונות לגבי הנושא של אובדנות, כאשר אחת מהדוגמאות ההיסטוריות המפורסמות היא למשל זו של ההתאבדות של סוקרטס, הפילוסוף המפורסם. סוקרטס עבר משפט בעירו אתונה, ובסופו של דבר ניתנה לו האפשרות לעזוב את העיר או להתאבד והוא בחר uh, להתאבד, לשתות את כוס התרעלה ולא לעזוב את אתונה uh, ולא לזנוח את המורשת הפילוסופית והפוליטית שלו uh, ותמונת המוות שלו שהוא שותה את כוס התרעלה שהוא עדיין אומר את האמירה הפילוסופית האחרונה שלו תוארה בהרבה מאוד יצירות אומנות, כמו שאתם יכולים לראות כאן, ותמיד נחשבה למשהו מאוד מאוד אצילי, האופן שבו סוקרטס בחר לסיים את חייו. ככה היה גם המקרה של סנקה, הפילוסוף הסטורי המפורסם, שהתבקש על ידי הקיסר קליגולה להתאבד, והוא עשה זאת בתוך אמבטיה של גזים רעילים, גם כאן. הרבה מאוד יצירות אומנות תיעדו את המוות הזה שנחשב מוות אה, אצילי. אה, מספרים שבזמן שהוא הכין את למות תלמידיו החלו לבכות והוא נזף בהם. הוא אמר להם, אתם פועלים כנגד כל מה שאני לימדתי אתכם. לימדתי אתכם שאתם תמיד צריכים להיות מוכנים להיפרד מכל אדם בכל רגע נתון. אם אנחנו מסתכלים על הפילוסופיה של אריסטו, הרי שהוא דיבר על המוות כניסיון לברוח מהעוני, מהעבר, מהכאב, בריחה שלטעמו של אריסטו מעידה על פחדנות, בעוד שהוא העריך אומץ לב יותר מכל דבר אחר. מצד שני, חשוב לזכור שאריסטו היה תלמידו של אפלטון, שהיה תלמידו של סוקרטס, שהתאבד, והוא בדרך כלל התנגד או הביע עמדה הפוכה לכל מה שסוקרטס או אפלטון אמרו. מבחינת הגישה של הדתות המונותאיסטיות הגדולות, יהדות, אסלאם ונצרות לנושא של אובדנות, ניתן לראות שההתאבדות נחשבה לחטא גדול בשלוש הדתות הללו, וכמובן נחשבת לחטא עד היום. בעבר היו לחטא הזה של אובדנות כל מיני סנקציות, כמו למשל קבורה מחוץ לגדר, שלא יושבים על האדם שבעה, או באסלאם דת אג'ר, ועם השנים... הגישה השתנתה, וגם בנצרות, גם ביהדות, גם באסלאם, יש גישה הרבה יותר חומלת, הרבה פחות סנקציות, הרבה יותר הבנה שמדובר כאן הרבה פעמים בקשיים נפשיים, אבל לאורך ההיסטוריה, הדתות המונותוליסטיות הגדולות היו נגד אובדנות, והן עדיין נגד באופן עקרוני. ואם אנחנו מסתכלים על עמי המזרח, אז uh, יש לנו, uh, הכי מפורסם זה הספוקו היפני. שבעצם מוות, אפילו התאבדות, הוא הרבה הרבה יותר מכובד מאשר השפלה מסוג כזה או אחר, ולכן הדבר המכובד שהציל צריך לעשות זה להרוג את עצמו ולא לסבול השפלה. יש גם בהודו את טקס הסאטי, ששם מדובר הרבה יותר על משהו של, של שליטה, שליטה גברית, שאישה מצטרפת למדורת המוות של בעלה. וכן הלאה, באמת יש הרבה מאוד דוגמאות לנושא הזה, ו... וגם אפשר לקחת את האקזיסטנציאליזם המודרני, שבעצם שואל את השאלה, האם באמת החיים האלה רואים לחיות, יש את הספר המפורסם של אלבר קאמי, המיתוס של סיזיפוס, שבעצם מתחיל בשאלה, האם אנחנו צריכים... שבעצם כל יום אנחנו צריכים לחשוב האם אנחנו באמת רוצים להמשיך לחיות. כמו שסיסיפוס מגלגל את האבן אה, במעלה ההר, והוא מקבל את ההחלטה כל יום אם לגלגל אותה או לא, הרי שגם אה, האדם מבחינת אה, אלבר קמי צריך אה, לקבל את ההחלטה האם הוא רוצה להמשיך לחיות. אנחנו בעצם כל יום מקבלים את ההחלטה לא להתאבד. הנושא של אובדנות הוא מאוד מאוד רלוונטי הנה, לגיל ההתבגרות, כי קבוצת הגיל שבה שיעור האובדנות הוא הגבוה ביותר הוא בין 15 ל-24, ומאז שנות ה-60 יש עלייה, של, המגמה של עלייה מתמדת במקרה התאבדות במדינות מערביות, ולאחרונה היה קמפיין מאוד רציני שבעצם גילה לאנשים ש... כמות האנשים שמתאבדים כל שנה גבוהה מכמות האנשים שמתים בתאונות דרכים, שזה נתון מאוד מפתיע, אני חייב לציין שהוא הפתיע גם אותי אפילו. אז בארצות הברית מדברים על 20 מתאבדים מתוך 100 אלף, ובארצות הברית זה הגורם השלישי למוות אחרי תאונות דרכים ורצח. בארצות הברית זה חצי מיליון לנוער שמבצעים ניסיון אובדני בשנה, ובישראל אנחנו מדברים על... אם אני לא טועה, משהו בסגנון 400 uh, מתים בשנה מהתאבדות, שזה יותר ממספר התאונות uh, דרכים. זאת אומרת, מספרים מאוד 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 גבוהים. בנוסף לזה, השיעור של uh, מחשבות אובדניות הוא הרבה יותר גדול. זאת אומרת, זה נע בין סקרים שמראים 60 או 80 אחוז. זאת אומרת, זה שצריך להבין... שזה שמישהו חושב על מוות, זה שמישהו חושב על, על זה שאולי הוא אה, יעשה משהו לעצמו, ואפילו ניסיון או מחווה, הם מאוד רחוקים עדיין מניסיון התאבדות, אבל אה, הסטטיסטיקות הן מאוד מאוד גבוהות. זאת אומרת, רוב בני הנוער חושבים על זה, רוב בני הנוער אה, שוקלים את זה, כן? בוא נגיד. חוץ מזה, יש לנו את הסטטיסטיקה, הסטטיסטיקה המפורסמת על, על, על דיכאון ועל אובדנות, שבעצם אומרת לנו שזה מאוד שונה בין מדינות שהן יותר ים תיכוניות לבין המדינות היותר צפוניות באירופה, כאשר שיעור המתאבדים הוא הרבה יותר גדול במדינות הצפוניות, גם שיעור הדיכאון יותר גדול. לעומת uh, מדינות uh, הים התיכון, uh, ישראל, כמו איטליה, פורטוגל, יוון, ספרד, שם יש uh, שיעור יותר נמוך של דיכאון ושיעור יותר נמוך של התאבדויות, ומייחסים את זה הרבה מאוד גם לעניין של שמש, של uh, כמה אתה חשוף לשם אלה של אורך השנה ודברים מהסוג הזה. יש לנו גם תופעה שנקראת uh, FASADS, זה בעצם uh, Seasonal Affect Disorder. שבעצם מדברת על זה שיש הרבה מאוד אנשים שהדיכאון שלהם הוא עונתי ומקושר לחורף. נושא מאוד רגיש, ו ובאמת כל השאלה של כמה מפרסמים את זה היא תמיד שאלה מאוד מאוד גדולה. אז כאמור, הקמפיין הזה שהיה שנה שעברה, באמת ניסה להעלות את הנושא של אובדנות למודעות, ודיבר על, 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 על הכמויות של האובדנות. אבל מצד שני, עדיין שולטת הגישה שצריך מאוד להיזהר בדיבור על אובדנות, מכיוון שיש משהו מדבק באובדנות, במיוחד אצל בני נוער. כלומר, שברגע שאנשים שומעים על מקרה אובדני, זה מעורר, כמובן, לא בכולם, אלא באנשים שכבר אין איזושהי נטייה לכיוון הזה, זה מעורר את המחשבות על דיכאון ואת ההנאה שלהם לפעולה. יש המון דוגמאות של הדבר הזה בישראל ובעולם, לזה שברגע שיש מקרה של אובדנות שאנשים חשופים אליו, אז הם מחקים אותו ועושים דברים דומים. יש דוגמאות, למשל, מאיזה קהילה בקנדה, שבה באמת היה שם כמויות מאוד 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 גבוהות של אובדנות בכל הגילאים, ושם דיברו למשל על זה שבאמת ברגע שזה התחיל היה קשה מאוד. <אח> להכיל את התופעה. <אח> עוד דוגמה זה ההשראה שאנשים לוקחים כאשר הם שומעים על מישהו שמתאבד במקום מסוים. <אח> אז ברגע שיש איזשהו גשר או בניין גבוה שמישהו קופץ ממנו, אז הרבה אנשים אחרי זה מחקים אותו ועושים את אותו דבר. יש מקומות בעולם שממש יבטחו אותם בצורה בלתי רגילה אחרי שאנשים... ביצעו פעם אחר פעם ניסיונות אובדניים מהמקום הזה, כל מיני גשרים שאתה רואה שכל, שפשוט אי אפשר לקפוץ מהם, כן? פשוט הכינו מעקה, ולמעקה הכינו עוד מעקה, וסגרו את זה, ורשתות, כדי שפשוט בלתי אפשרי לקפוץ מהם. אני זוכר שלפני 15-20 שנה צפיתי ב... אולי פחות בעצם, אולי 10-15 שנה, צפיתי באיזה תוכנית חדשות, זה היה שישי בערב, יאיר לפיד אז היה עדיין מגיש את החדשות, והם עשו תוכנית על כמה שבניין עזריאלי הוא לא בסדר, הוא לא מאבטח מספיק את הגג, ויש סכנה שאנשים יקפצו משם, ואני פשוט רתחתי. זאת אומרת, הם עושים איזו כתבה צדקנית כזאת, על שבניין עזריאלי לא בסדר, מראים לאנשים את הגג, מראים להם איך מגיעים לגג, כל מיני דברים כאלה. ובעצם יש את החשש הגדול מאוד שאנשים יראו את זה וינסו לקפוץ משם. הרצון להתאבד הוא דבר מורכב ומסובך מאין כמוהו. אנשים שרוצים להתאבד, הרבה מאוד מהם לא מתאבדים. הרבה מאוד. אנשים, אני, אני מכיר אנשים עד לרמה שקנו ציוד ספציפי בשביל להתאבד, דיברו על זה שנים ולא התאבדו. אני שמח מאוד על זה, כן? אבל... Uh, אבל באמת, אנשים זה דבר מורכב מאין כמוהו. Uh, uh, ולכן הרבה דברים כאלה מניעתיים מנע, יכולים לעשות הבדל מאוד גדול. באמת, אחת מהנחות היסוד של כל התחום הזה זה שכל בן אדם שהוא בחיים, עדיין יש לו את יצר החיים, עדיין רוצה לחיות. אוקיי? Okay? Uh, רק בן אדם שהתאבד, אתה יודע שהוא אובדני במאה אחוז Uh, וכל עוד בן אדם נושם, יש uh, תקווה ש שבאמת הוא יחזור בו ויסתכל על דברים אחרת. אז, אז באמת השיח צריך ללכת לכיוון של איך אנחנו מתמודדים עם דיכאון, איך אנחנו מתמודדים עם מצוקות, איך אנחנו אה, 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 משיגים עזרה ותמיכה. זה הכיוון. למשל, אוכלוסייה ששנים מדברים עליה שהיא אוכלוסייה בסיכון, זה למשל אה, נוער גיי, נוער להטבי. אז זה ידוע ששם יש שיעור יותר גבוה של, של אובדנות. אז, אז עוד פעם, מטרגטים את האוכלוסייה הזאת, אבל משתדלים שהשיח לא יהיה על אובדנות, כן, לא, אלא שהשיח יהיה באמת על תמיכה, על עזרה. דרך אגב, אני חייב להגיד שתדעו שיש אנשים שבאמת מתנגדים לגישה הזאת ואומרים שצריך שהדיבור צריך להיות יותר פתוח, שזה לא מדבק כמו שאחרים טוענים, אני עדיין תומך בגישה הראשונה וחושב שצריך מאוד להיזהר בשיח על אובדנות. עוד דבר שחשוב לדעת על אובדנות זה שבאופן כללי נשים מנסות יותר להתאבד וגברים מצליחים יותר, הם יותר מתים. אז אם אנחנו מדברים על היחס, אז בין גברים לנשים, משהו בין 1 ל-2 ל-1 ל-5, בכל הגילאים, נשים בסך הכל מבצעות כ-70% אחוז מהניסיונות האובדניים, אבל הרבה פחות מהן מתות בסופו של דבר. יש כל מיני הסברים לזה. דבר ראשון, אנחנו תכף נדבר ככה על כמה מהאקט מה, מה האובדני הוא קריאה לעזרה וכמה מהאקט האובדני הוא ניסיון לסיים את החיים. Uh, דבר שני זה הנושא של uh, היעילות, גברים הם באופן כללי יותר אגרסיביים, הם משתמשים בשיטות יותר קטלניות, uh, נשים uh, בדרך כלל פחות, uh, וגם uh, מהווה ככה פקטור, וזה שפחות נשים uh, מתות בסופו של דבר מאינסיאלית uh, התאבדות. Uh, ובאמת, גברים הם הרבה יותר מכווני פעולה ולא מכווני שיחות ועזרה ותמיכה. הם מכווני פעולה, ואז הם רואים באוהדנות כאקט שבעצם מסיים את הסבל שלהם, כן? מסיים את הכאב הנפשי שלהם, ואילו נשים הם באופן כללי הרבה יותר בתוך השיח על איך אני אקבל תמיכה ואיך אני... אה, אכלוק את הכאב שלי עם אחרים, ולכן באמת הרבה פעמים יש רכיב יותר גדול של, ה, של הניסיון שהוא קריאה לעזרה ובקשת תמיכה ודברים מהסוג הזה. אז באמת זו אחת ה, אחד הדברים החשובים לגבי אובדנות, שיש לנו את שני הכיוונים האלה. מצד אחד, באמת הרצון לסיים את זה, כן, פשוט... אה... מקרים נורא נורא עצובים לפעמים שאתה שומע, אנשים שבדיכאון במשך הרבה מאוד שנים, אה, בלי שהם אה, משתפים יותר מדי, בלי שהם אה, מחפשים יותר מדי עזרה, נמוגים לאיתם ואז אתה שומע, הוא קפץ מקומה כזאת וכזאת, וזהו. זאת אומרת, באמת, בלי... אחרי שנים גם ש, שאתה סוגר את עצמך ודברים כאלה, ופשוט הרגשה ש, ש, שאני רוצה לסיים את זה. ומהצד השני, באמת הדפוס הזה של הקריאה לעזרה, שבה באמת אתה מרגיש מצוקה נפשית אדירה, אבל אתה רוצה שיעזרו לך, ואחד האפשרויות באמת זה הפגיעה העצמית. עוד הערה לגבי פגיעה עצמית, יש כאן, גם כאן איזשהו טרנד. בבני נוער של, של פגיעה עצמית שנהיה יותר ויותר נפוץ. פעם היו מקשרים פגיעה עצמית שהיא לא קטלנית, היו מקשרים אותה בעיקר לנושא של, של הפרעת אישיות גבולית, שזה הפרעה די, די, די רצינית. היום אנחנו רואים שיש פגיעה עצמית לא קטלנית אצל הרבה יותר בני נוער, יש סטטיסטיקות מארה״ב, שמדברות על 17 אחוז זה מה שנקרא לחתוך, כן? שבעצם uh, יש איזושהי מצוקה נפשית אז uh, פגיעה עצמית לא קטלנית כמו שאמרתי uh, יש סטטיסטיקות מאוד גבוהות לאחרונה uh, אני זוכר סטטיסטיקה אחת של 17 אחוז מארצות הברית שבאמת חבר'ה שזה לא מגיע ממקום של אובדנות, זה מגיע ממקום של רקנות, של כאב נפשי. שאתה רוצה להרגיש בחיים, אתה רוצה לווסת את, את עצמך, ואז אה, מה שאתה עושה זה אתה חותך, סכין גילוח, אה, חותכים על הידיים, חותכים אה, ברגליים, בבטן, כל אחת והשיטה שלו. אני זוכר איזו פעם הייתי בחו"ל באיזה מסעד, בית קפה, עמדתי בתור, הבחורה לפניי הייתה עם ידיים, שפשוט כל היד הייתה עם צלקות של חיתוך, היא הלכה עם חולצה בלי שרוולים, שוב אתה רואה ש... וגם יש כאן עניין של טרנדים, עם כל האינסטגרם וכל הסושיאל מדיה, הדברים האלה עוברים גם, ו... וזה נהיה גם איזשהו טרנד יותר נפוץ ב... בשנים האחרונות, אז, אז אמרנו, יש את הנושא הזה של הפגיעה העצמית הלא קטלנית, וגם, ב, וגם במה שאנחנו קוראים ניסיונות אובדניים, יש באמת הבדל בין אנשים שיותר מעוניינים לקרוא לעזרה, ואנשים שבאמת רוצים לסיים את, ה, את הכאב הנפשי הגדול שבו הם נמצאים, ו, ויש הבדלים גם באפיונים, של אנשים שנוטים יותר לכיוון של uh, התאבדות פרופר לעומת uh, קריאה לעזרה. מבחינת הקטלנות, uh, כמה הניסיון uh, הוא uh, קטלני, גם uh, מבחינת, uh, ה, למשל, המכתבים שהם כותבים. אז אנשים שכותבים uh, מכ, uh, מכתבי התאבדות, שהם יותר פונים לעזרה, המכתבים האלה הרבה פעמים מאוד מאשימים, מאוד כועסים, אומרים לאנשים כמה הם לא בסדר, וזה באשמתם, אז זה בדרך כלל יותר הכיוון של הקריאה לעזרה. לעומתם, אנשים שכותבים מכתבים שהם באמת מנסים להרוג את עצמם באופן סופי, הם הרבה יותר טכניים במכתבים שלהם. אני רוצה שאתה תיקח את זה, אני רוצה שאתה תקבל את זה, תשמור בבקשה את הספר הזה שמאוד אהבתי לזכרי, כל מיני כאלה דברים של פרידה שהם באמת יותר טכניים ונפרדים מאשר עם הכעס הלא סגור הזה שאני מתאר אצל האנשים שבאמת... יותר זועקים לעזרה, ושימו לב שלפעמים אנשים שרוצים לזעוק לעזרה, בסופו של דבר ימותו, כי הם לא כיוונו נכון ולא... בסדר? <אז> שמכל מיני סיבות, ואנשים שבאמת רוצים להרוג את עצמם לא ימותו, זאת אומרת, זה לא מדע מדויק כאן, כן? לא, אתה לא תמיד מצליח בניסיון האובדני שלך. אז בואו נדבר קצת על מה מסביר את, ה... את הניסיונות האובדניים. אז אם אנחנו הולכים לפרויד, להסברים הפסיכואנלטיים המסורתיים, אז בעצם פרויד מדבר על חוסר יכולת של מישהו שמתאבל לכעוס על האובייקט האהוב שלו. בעצם, בוא נגיד שאתה איבדת מישהו ואתה מאוד אוהב, מאוד אהבת אותו ומאוד כעסת עליו, אתה לא מסוגל לכעוס עליו, אתה לא מסוגל להביע את הכעס שלך ואז נוצרת איזושהי עמדה כזאת אמביוולנטית כלפי ה... אובייקט כלפי האדם האהוב הזה, ואז גם הרצון להתאחד עם, ה... עם ה... מי שאתה איבדת, וגם הכעס על הנטישה, כל הדברים האלה גורמים בעצם רגשות של כעס ורצון להרוג, שמופנים כלפי העצמי, כי אתה לא יכול לכרוס על, ה... על מי שאיבדת, ואתה לא יכול לכרוס על האחר. אז, אז בעצם אתה מפנה את הכעס פנימה, וזו הסיבה בעצם אה, לאובדנות. זה היה ההסבר אה, של פרויד, זה מאמר מאוד מפורסם שלו, שנקרא אבל ומלנכוליה. פרויד בסוף חייו אה, הפך להיות ככה קצת יותר אפל, ואז גם הוא דיבר על מאבק בין יצר החיים, בין יצר המוות. פרויד בגישה המקורית שלו בעצם אה, טען שהמטרה המרכזית של בני אדם זה לפרוק את הדחפים שלהם. זאת אומרת, כל החיים מתעוררים דחפים ואתה מנסה לפרוק אותם. בעצם, ההרגשה הזאת של, של זה שיש לך דחף מבחינת פרויד, זה היה דבר שהוא מציק, דבר שהוא מטריד. ומבחינתו, המצב האולטימטיבי זה מצב שבו אין לך יותר דחפים. וכאן היה הבסיס שלו בעצם למה שהוא קרא, יצר המוות. זאת אומרת, אתה בעצם... הוא רוצה שזה כבר יפסיק, שכבר לא יהיו לך דחפים בכלל, שלא תצטרך כל הזמן לחפש איך לפרוק את הדחפים האלה. ומבחינת פרויד יש עוד אלמנט מאוד חשוב, שזה מה שנקרא הסופר-אגו. זאת אומרת, בנוסף ל... בעצם פרויד מחלק את הנפש לאי אגו וסופר-אגו, והסופר-אגו זה ההפנמה של כל מה שנאמר לך לגבי איך צריך לחיות, ומהם הנורמות החברתיות והמשפחתיות, איך צריך להתנהג. ובעצם אתה כל הזמן מסתובב עם איזה מבנה מופנם כזה, שאומר לך כל הזמן, אתה לא בסדר, למה אתה מתנהג ככה, אתה צריך להתנהג יותר טוב, אתה צריך לעשות דברים בצורה יותר טובה, והמבנה הזה הוא בעצם כל הזמן יוצר אצלך רגשות אשם ודחף לא מודע למות. עוד מישהו שככה עבד מתוך הגישה, הפרואידיאנית אדם בשם זילבורג, בעצם טען שיש עוד כל מיני דברים שככה מתחברים לכל ה... קונסטלציה הזאת שתיארתי, שגורמים שמזרזים עוד יותר את האובדנות, כמו למשל רגשות של נקמה, אתה רוצה לנקום, אז, אז בעצם אתה לא בהכרח רק רוצה לסיים את הכאב הנפשי שאתה חווה, האובדנות יכולה לשמש כאיזושהי נקמה במישהו, אני אראה לו מה זה. עכשיו הוא יבין שמה שהוא עשה זה לא בסדר, ואני אנקום אה, אה, בו בזה שאני... אהרוג את עצמי. תראו, העניין הזה של באמת, של היחס לסביבה בתוך העניין הזה, היא שאלה מאוד מאוד מורכבת, כי מצד אחד, אובדנות זה משהו מאוד מאוד אגואיסטי. אני זוכר למשל שפעם ישבתי עם איזה מישהי שבעלה ניסה להתאבד, והיא נורא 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 כעסה עליו, שהוא עוזב אותה, שהוא עוזב את הילדים. שהוא לא אה, לוקח אחריות עליהם, שהוא לא עושה את תפקידו, זה אולי נשמע קצת קר בצורה שבה אני אומר את זה, אבל אני חושב שאני יכולתי מאוד מאוד להבין את הפרספקטיבה שלה. זאת אומרת, יש זה משהו שהוא מאוד אה, לא, מת, אה, לא מסתכל על האחר בתוך העניין הזה של האובדנות. מצד שני, אה, זה, זה גם משהו מאוד גדול כאשר מדברים עם אנשים שרוצים להתאבד, זה השאלה... של מה זה יעשה לאנשים שאתה משאיר מאחור. וזו סוגיה מאוד מאוד מורכבת, כי זה לכאורה שאתה מנסה להפעיל אצל בן אדם רגשות אשם כדי שהוא יישרר בחיים. והרבה אנשים יכולים להגיב לזה בצורה מאוד שלילית, שיש כאן מניפולציה, שזה לא בסדר לעשות כזאת מניפולציה. ויש גם את הטענה הנגדית, שאנשים אובדניים לפעמים אומרים, ש... הכאב הנפשי שאני חווה יום-יום, שעה-שעה, במשך שנים, הוא יותר גדול ממה שיחוו ההורים שלי מזה שאני אהרוג יש את הטענה הנגדית הזאת של אנשים אובדניים. הממשיכים של פרויד, אנשים כמו מאלר וויניקוט, שמו מאוד דגש על העניין של מה שנקרא ספרציה אינדיבידואציה. זאת אומרת, כמה אתה תופס את עצמך כנפרד וכמה אתה תופס את עצמך כחלק מאדם אחר. בעצם הטענה היא ש... הטענה של מאזרן מצא לי, הטענה שאנחנו בעצם כשאנחנו מתחילים את חיינו, אנחנו בכלל מתקשים להבדיל בינינו לבין ההורים. הכל נראה כמו גוש אחד גדול, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו מתחילים, איפה ההורים שלנו נגמרים, מי זה מי. Uh, ובמשך כל השנים אנחנו נמצאים באיזשהו מאבק של uh, uh, ספרציה, בעצם להפוך להיות אדם עצמאי, להפוך להיות אדם uh, בפני עצמך, uh, וזה לא קל, כן? אם המופנמת הזאת נמצאת עדיין uh, בנפשנו גם, uh, גם, גם אחרי, הרבה אחרי שהיא הלכה לעולמה uh, עדיין מופנמת ועדיין... Uh, מדברת אלינו בראש, ובעצם כאן התיאוריות האלה באמת שמות דגש על הניסיון הזה באמת להיפטר מהסימביוזה, מהקשר הזה על ידי, ידי האובדנות. אז בגיל ההתבגרות, בסדר? אז הקשיים הרגשיים הופכים את המתבגרים לקבוצת סיכון, מאוד גדולה על דיכאון ואובדנות. אני מזכיר לכם שוב, אני כבר אמרתי לפי דעתי בעבר את המטאפורה המפורסמת של לארי uh, סטיינברג, שהוא נוהג לומר שמתבגרים uh, עם uh, דוושת uh, גז מאוד מאוד רגישה, והן בלי ברקסים. אז, uh, אז בעניין הזה זה גם מאוד מאוד רלוונטי. הרגישות היא מאוד מאוד גדולה, החרדה, הדיכאון, הכוחות הנפשיים היחסית מדולדלים. ומצד שני, אימפולסיביות מאוד גדולה, קושי באיניביציה, קושי ללחוץ על הברקסים, אז כל הדבר הזה באמת יכול לגרום, הופך אותם לקבוצת סיכון מאוד גדולה לדיכאון ואובדנות, כאשר קבוצת הסיכון המרכזית היא כאמור גילאי 15 עד 24. בעצם בכל רגע נתון, כ-15 עד 25 אחוז, הנוער חושבים על מוות, התאבדות, ברוב ה... מקרים זה משהו פסיבי, כן? זה... היחס בין אנשים שחושבים לבין אנשים שעושים לגבי מה זה, זה משהו אחד לכמה אלפים. אבל עדיין זה מאוד מפחיד ולא נעים לחשוב על זה שמתבגרים כל כך עסוקים בדבר הזה. אז מה הם גורמי הסיכון? כמובן, גורם סיכון מספר אחד זה דיכאון. בעצם, כשאנחנו מדברים על... הפרעות נפשיות שמובילות לדיכאון, מדבר, שמובילות לאובדנות, אז שתי ההפרעות המרכזיות זה או דיכאון או פסיכוזה, דיכאון כבר דיברנו, פסיכוזה, אנחנו נדבר בהמשך. עוד גורם סיכון זה ניסיונות התאבדות קודמים, זאת אומרת יש הבדל מאוד מאוד גדול בין מישהו שמדבר על זה למישהו שכבר עשה איזושהי מחווה או ניסיון התאבדות קודם. ואז הסיכון עולה באופן דרמטי מבחינה סטטיסטית. זה מחווה, כי אתה משתמש במילה אותי ותקרא פעמים. זה ניסיון כאילו? כי אתה אמרת ניסיון או מחווה. מחווה וניסיון זה עניין של עוצמה ורמה. זאת אומרת, באיזה מידה אתה באמת מסכן את חייך. הבנתי. עוד גורם סיכון הוא הדינמיקה המשפחתית, כן? דינמיקה המשפחתית פתולוגית. בעיות אלכוהול, סמים, התעללות מינית או פיזית במשפחה, דחייה רגשית, כל אלה מהווים אה, גורמי סיכון. כמו שאמרתי לכם קודם, אה, הנושא של נטייה מינית, נוער להט"בי, הוא אה, מבחינה סטטיסטית בסיכון אה, בנושא של אובדנות ומצב אה, כלכלי קשה, הגירה, ומה שאמרנו קודם, פרסום מקרי אובדנות בתקשורת או בסביבה הקרובה. ברגע שזה מתקרב אלינו, ברגע שבני נוער שומעים על זה, ראו מישהו שעושה את זה, זה מאוד משפיע. אז מבחינת הגורמי סיכון, עוד גורמי סיכון זה באמת כל מיני מאפיינים אישיותיים של המתבגרים, כולל סגנון חשיבה נוקשה לגבי החיים, לגבי עצמם, כל הדפוסים האלה של It's all or nothing, הכל או לא כלום, פרפקציוניזם. יש כל מיני סיפורים שאתה שומע, ש, שבאמת קשה מאוד להבין מה קרה שם, שאדם שנשמע לך שאין לו שום סיבה, שלא היה דיכאון, שלא היו את הרגילים שאנחנו רגילים לראות, שפתאום לוקח את חייו, והרבה פעמים זה באמת כאן, כן? העניין הזה של הפרפקציוניזם. אנשים שהם ממש בטופ. מבחינה חברתית, מבחינה לימודית, ואז אה, כישלון אחד, משהו אחד ש, שאפילו אנשים לא מודעים לפעמים למה היה שם, אה, יכולים לגרום לתגובה כל כך קיצונית ואימפולסיבית. אה, העניין הזה של פרפקציוניזם, במיוחד אצל חבר'ה סופר מוצלחים, כן? Mm -hmm. אה, הוא באמת אה, נורא נורא בעייתי, כי מה קורה? בעצם יש לנו כל מיני אנשים, שמסתובבים בעולם הזה, והכול הולך בקלות במשך הרבה מאוד שנים, כן? הלימודים הולכים בקלות, חברתית הולך בקלות, כל מיני דברים כאלה, ו... וכאשר הם לא מתמודדים עם אתגרים מאוד משמעותיים, שבהם הם רואים באמת את, ה... את המקומות שבהם יש אנשים הרבה יותר טובים מהם, הרבה יותר מוצלחים מהם, כל מיני דברים כאלה. שזה משהו שבסופו של דבר אתה רואה, כן? אם אתה oh. מסתובב מספיק זמן בעולם, אז oh. הפעם הראשונה שזה קורה יכולה להיות מאוד מאוד, מאוד, מאוד מתסכלת. עכשיו, אנשים יכולים להתמודד עם זה בכל, בכל מיני דרכים. למשל, הרבה מאוד, דווקא ילדים צעירים, אני רואה את זה המון בגיל החטיבה, הם בעצם מתמודדים זה בזה שהם מכחישים את זה שזה קיים. הם מיד... פשוט אומרים, אוקיי, אז אני יותר לא אנסה בכלל, כן? ברגע שאני לא מצליח, אם אני נתקל בפעם ראשונה בחיי, אני נתקל בקושי מתמטיקה, תמיד זה אפילו לא צריך ללמוד במבחנים, פשוט זה הלך הכל בקלות. פתאום בכיתה ז' אני מקבל 60 מתמטיקה, טאק, אני... אז הילד אומר, אני לא טוב במתמטיקה יותר, אני מפסיק, כן? זאת אומרת, יש המון... הקטע הזה של להיות מסוגל להתמודד עם תסכול בצורה הדרגתית, ולא, יש כאן גם עניין של מה שנקרא לעשות אינטגרציה של הכישלון. זאת אומרת, אם אתה נכשלת, אז או באופן אידיאלי אתה עושה אינטגרציה של הכישלון, אתה אומר, נכשלתי, כן? ואז אתה מנסה לשפר, מנסה לדעת איך אני מתמודד. הרבה מאוד בני נוער, פשוט בגלל שהם נתקלים בזה לכאורה בפעם הראשונה, אז הם, התגובה שלהם היא להגיד, זה לא אני בכלל, כן? זה, זה אמור, זה, זה, זה בעיה כזאת, זה בעיה אחרת. ובעצם הם מכחישים ומתעלמים מהקושי שבו הם אה, נתקלו, ואומרים, זהו, אני יותר. זה נורא גם בולט, למשל, בכל העניין של חוגים. בסדר? היית בקבוצת כדורגל כל השנים, תמיד נורא נהנית. פתאום יש ליגה, פתאום יש שאלה של הרכב, פתאום כל מיני דברים כאלה עולים. ואז יש ילדים ש... שפשוט יגידו, אוקיי, גמרתי, זהו, די, אני יותר לא מתעסק בזה. אז, אז למשל, אחד הדברים שאני חושב שהוא מאוד מאוד uh, עוזר לבני נוער uh, להתמודד עם גיל ההתבגרות בכלל, זה באמת uh, ספורט רציני, פנאי רציני, דברים כאלה. ברגע שאתה לומד uh, בגיל צעיר, שכמה שאתה מוצלח, עדיין יש צורך בהשקעה אדירה בשביל להגיע לתור. עדיין יהיו אנשים שהם לא פחות טובים ממך, שצריך להתמודד איתם, ודברים מהסוג הזה. יש לזה המון יתרונות לכל הנושא הזה של אה, פנאי רציני, מה שנקרא. אתה במיליה חברתי, המיליה הזה יכול להיות אחרי זה משהו שאתה תיקח אותו הלאה, ותהיה מדריך בתחום, ואז זה גם עושה לך את המעבר לבגרות יותר קל. יש המון המון יתרונות לספורט רציני, ואחד מהם, זה באמת העניין הזה של איך אני מתמודד עם כישלונות, איך אני מתמודד עם, עם תסכולים כאלה. באמת, מבחינת מאפיינים אישיותיים, אז אנשים שיש להם נטייה לפסימיות, לייאוש, לאמונה שהמצב הוא לא פתיר, הם כמובן בסיכון יותר גדול לאובדנות. פשוט הנטייה להתפלסף, כן? התפלספות על משמעות החיים ודברים מהסוג הזה. כמה שזה דבר מבורך ונהדר ויופי שאנשים מתפלספים, מה נעשה? זה גם גורם סיכון אה, לאובדנות. עכשיו, עוד דבר שאתם צריכים לדעת, שהוא מאוד חשוב, אה, לגבי סימני אזהרה, זה שלפעמים זה שפתאום יש לאדם מצב רוח טוב, יש רגיעה אחרי תקופה ארוכה של מצב רוח ירוד, זה יכול להיות סימן תמרור אזהרה שהבן אדם קיבל החלטה פנימית לסיים עם זה. הילד במקרה הזה, בן הנוער, כן? זאת אומרת, צריך להבין שאנשים מסתובבים עם מצוקה מאוד גדולה, בני הנוער האלה יכולים להסתובב עם מצוקה מאוד גדולה לאורך זמן, ואז ברגע שהם קיבלו את ההחלטה הפנימית שהם הולכים לסיים עם זה, הם פתאום מרגישים הקלה יותר גדולה. ואז אה, הם יכולים גם להסתובב ולהתחיל לחלק דברים, כן? אה, מה, לתת למישהו את הפטיפון שלהם, או אני לא יודע מה, כל מיני... דברים ש... שהם... שהם, כן, אני כבר לא צריך את זה יותר, כן? קח את זה אתה, או עם דברים בסוג... מהסוג הזה, אז... אז זה גם צריך להיות סימן אזהרה מאוד גדול. לא... לא להתלהב יותר מדי, וואו, איזה שיפור גדול, גם לשים לב, זה יכול להיות סימן בדיוק להיפך. כמובן שאירועי חיים מלחיצים, זה יותר אינטואיטיבי, כן? אם יש מוות במשפחה, גירושים, ריבים גדולים, שאחרי זה הילד כזה בורח לאיזשהו מקום, כן? פרידה אה, רומנטית יכולה אה, לסמן את הניסיון אה, האובדני. אה, מה שכתוב כאן בסוף זה פחות אה, דרמטי, כן? בעיות חברתיות, לחץ או בלימודים. אבל כישלון בלימודים כן יכול להיות דרמטי, כן? אה, מישהו שעושה build-up מאוד מאוד גדול, כן? <coughs> נגיד eh, המבחן הפסיכוטכני בצבא, בסדר? אני נורא רציתי לקבל דפר 90. אז הילד מדבר על זה, מדבר על זה, ואז הוא מקבל דפר 70. בסדר? לכאורה <coughs> אירוע חסר חשיבות, זה יכול להיות איזה משהו שיגרום אה, לאיזה טריגר. אוקיי, עוד גורם לחץ מאוד מאוד גדול הוא כמובן הצבא. Uh, מדובר על uh, בין 30 ל-40 מקרים בשנה, יש הרבה טענות לגבי הצבא על כמה הוא uh, משתף את הנתונים, לא משתף את הנתונים, מסתיר את הנתונים, משנה את הנתונים, כל מיני טענות uh, עולות. Uh, אני יודע שהצבא לוקח את זה סופר ברצינות ועושה המון uh, מחקרים והמון uh, ניסיונות uh, לשפר את המצב, אבל עדיין במשך הרבה מאוד שנים זה די עקבי. היה איזשהו מחקר אחד שהם עשו, שבאמת הראה שאצל רבים מהם, בערך חצי, בעצם לא מדובר במשהו שהתחיל במהלך הצבא, אלא על קשיים פסיכו-סוציאליים כרוניים, כלומר, אנשים שמגיעים ממשפחות קשות, שיש בעיות כרוניות במשפחה הרבה לפני, ובעצם הצבא מהווה איזשהו טריגר, ואין ספק שהצבא מהווה טריגר. הצבא הוא גורם מאוד מאוד מלחיץ, בגרות, דורש בגרות מאוד מהירה, מאוד בצורה פתאומית, והצבא גם מאוד נזהר. זאת אומרת, היום אנחנו מדברים על כ-17% מהחיילים שלא מסיימים את השירות הצבאי שלהם, שבעצם משתחררים לפני שהם מסיימים את השירות הצבאי שלהם. הצבא לא לוקח הרבה סיכונים. ברגע שאנשים מתחילים לדבר על אובדנות, הם משתחררים מהצבא, ו... ובאמת זה גורם לאחוזים מאוד uh, גדולים של, של שחרורים. כמובן uh, שצריך לנאות ושום לב שחור. למצבים כאלה שבו החיילים uh, מבולבלים, מוכרים, ללא כיוון, ללא תחושה של המשכיות, ללא תחושה של שייכות. Uh, שחור. אני, שחור. אני, שחור. אני גם לא כל כך דיברתי בכל השיעור הזה על הנושא של uh, פסיכוזה, אבל זה עוד משהו שצריך לקחת ברשבון, שהוא גורם... Uh, שהוא משהו שמקושר לאובדנות, שכאשר אנשים, שבתקופה הזאת של גיל ההתבגרות, עוד, עוד גורם סיכון מאוד גדול זה פסיכוזה, בעצם אובדן קשר עם המציאות, ואז זה גם יכול להמשיך משם לכיוון של אובדנות. כשדיברתי בהתחלה על העניין התרבותי, אז עוד דבר שבאמת קיים זה כל הנושא של האידיאליזציה של מוות בגיל מבוגר. ששם יש איזשהו משהו שהרבה יותר מקבל והרבה יותר, אה, אה, יותר מאשר לכאורה אובדנות בגיל המבוגר, כמו אה, שאתה הזכרת עכשיו מעל גיל 65. דרך אגב, סטטיסטיקה ישראלית, אה, תדעו לכם שהאובדנות בקרב אה, האוכלוסייה הערבית בישראל הרבה יותר נמוכה מעל גיל 65. מאשר בקרב יהודים, בגלל התמיכה הרבה יותר גדולה שיש אה, לאנשים מבוגרים בחברה הערבית בישראל, אז שמה אה, אולי גם ערכים תרבותיים. זאת אומרת, אני חושב שהרבה פעמים אתה שומע איך בן אדם הוא גיבור, שהוא לא נתן אה, כאילו למוות לקחת אותו, הוא, הוא קבע את מסלול חייו, הוא, אה, ויש את המוות הזה של, של בני זוג מבוגרים שמתאבדים ביחד. הרבה פעמים מועדר, ומסתכלים עליו כמשהו רומנטי ואצילי. אז כל הדברים האלה גם מוסיפים לנופח התרבותי, להיבט התרבותי של האובדנות. אני רוצה לסיים במאמר מאוד חשוב שנכתב לפני כ-30 שנה, משהו כזה, לא יודע, 90. Uh, שבעצם uh, נקרא מה תאמר לאדם על הגג של אבשלום אליצור וחיים עומר, uh, שבעצם נותן ל, uh, לפסיכולוג לצורך העניין איזשהו uh, תסריט כיצד להתמודד עם אדם שנמצא על הגג והולך לקפוץ. אני מקווה כמובן שאף אחד מכם לעולם לא ייתקל בכזאת סיטואציה, אבל... בכל זאת בואו תשמעו מה הם אומרים לגבי ה... איך... איך להתייחס לזה. ובעצם הנחות היסוד של, ה... של חיים עומר ואבשלום אליצור, זה דבר ראשון שהאדם הוא מרגיש מאוד בודד עם הכאב שלו. זאת אומרת, זה כאב שהוא מרגיש שהוא שלו, אף אחד לא מרגיש כמוהו. והכאב הזה הוא ענק. זאת אומרת, בעצם הנחת היסוד הוא היא שאדם בוחר בדרך הזאת מכיוון שהכאב שבו הוא נמצא על בסיס יומיומי הוא בלתי נסבל. ויחד עם שתי הנחות היסוד הבסיסיות האלה, יש גם הנחה שלישית, שעדיין קיים בתוך האדם צעד המבקש לחיות. תמיד, כל עוד בן אדם חי, יש עדיין איזשהו חלק בו שרוצה לחיות, ושבעצם אנחנו רוצים לעזור לו עם החלק הזה. אז מתוך הדבר הזה, בעצם הם eh, מדברים על שתי עמדות שיש eh, eh, ככה לקחת בתור מי שככה עומד מול האדם הזה על הגג, והם מציעים להתחיל מהעמדה המזדהה, ואז לעבור לעמדה המתעמתת. כלומר, הדבר הראשון זה צריך ל... דבר ראשון, להראות לאדם שאתה מבין איפה הוא נמצא. לפני שאתה מתעמת, אז צריך דבר ראשון להראות לאדם שאתה מבין שהוא נמצא במצב בלתי נסבל מבחינתו, ובגלל זה הוא הגיע למקום הזה שבו, שבו הוא נמצא. ואתם יכולים כאן לראות חלק מהטקסט שלהם. ראשית, אני רוצה לומר לך שאני מבין שאתה נמצא במצב שהוא באמת ובתמים קצה גבול היכולת. כמות הכאב שאתה מרגיש, ויותר מזה, כמות הכאב שאתה חושש שעוד מחכה לך, היא ללא ספק ענקית. אני בטוח שזוהי סיטואציה בלתי נסבלת ששום דבר לא דומה לה, שאי אפשר ללכת ממנה הלאה, שאי אפשר להתגבר עליה, שאתה מוכרח לעשות משהו כדי להפסיק את הבלתי נסבל, את הכאב שהגיע לממדים בלתי אנושיים. אולי אתה גם מרגיש תשוש ומובס. מול uh, כוחות חזקים ממך, שאין לך יותר כוח לצאת נגדם, נגד הרוע, הציניות והשחיתות שנתקלת בהם. אני מכיר, מקבל ומבין את הלגיטימיות של הכאב שלך, של תחושת חוסר הפתרון הטוטאלי, תחושת סוף הדרך. יש מקרים שאתה מגיע, שבהם מגיע מצב שבו הבן אדם אומר, זהו, עד כאן. אני לא מוכן לסבול ולא יותר. אני, עד כאן אני מוכן לסבול ולא יותר. אני מכיר בעובדה שאתה הגעת למצב הזה. ובכל זאת, אני הולך לנסות לדבר איתך בכיוון השני. אני עדיין מאמין שיש אצלך בפנים צד ששוקל אחרת. זאת אומרת, בעצם, אה, לך, הדבר ראשון, ללכת עם האדם. דבר ראשון, להגיד לו שאתה מבין אותו. אה, מישהו כאן כותב, האם זה לא מסוכן? ודאי שזה מסוכן, כל הסיטואציה מסוכנת. אה, אבל, אה, אבל עדיין, בשביל להביא את האדם למקום שבו הוא יוכל... <תקשיב>, תקשיב. לשנות את דעתו, אתה חייב דבר ראשון להגיד שאתה מבין, ואתה באמת מבין. אנחנו חייבים להבין שזה המצב שבו האדם נמצא. אנחנו לא נבטל את מה שהוא מרגיש, הוא מרגיש נורא ואיום ברגע זה. אבל אז אנחנו מתחילים בטקסט המניע, מה שהם קוראים לו, הטקסט ש, שבעצם מתעמת ואומר לאדם אה, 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 שיחד עם זה שאתה מבין, יחד עם זה שאתה... רואה את הקושי שבו הוא נמצא, יחד עם זה, אתה גם אומר, אני יודע שאתה, יש בך צד שרוצה לחיות, אני יודע שיכול להיות שאם זה לא יקרה, אתה תסתכל על עצמך עוד 30 שנה ותגיד, איך יכול להיות שרציתי להרוג את עצמי? אתה בעצם לא הורג רק את עצמך, אתה הורג גם את האדם שאתה יכול להיות בגיל 30, את האדם שאתה יכול להיות בגיל 40, את האדם שאתה יכול להיות בגיל 50. וכן הלאה, יש להם מספר טיעונים ככה שהם מציעים להעלות. אני אעצור פה. אני רק אגיד עוד דבר אחד, שכמובן שאני לא רוצה שתגיעו לשום מצב כזה. אתם מניעים אף אחד מלקפוץ מגג, זה כמובן מצב מאוד מאוד קיצוני. אני רוצה בעצם... Eh, שלא תיתקלו בזה בכלל, אבל עדיין יכול להיות שתיתקלו בדברים, ברמזים, באמירות כמו בא לי למות ודברים מהסוג הזה, ושם תפקידכם הוא עוד פעם לא לעשות את ההתערבות הראשונית, התפקידכם הוא ליידע את היועצת, תפקידכם הוא eh, ליידע אותה מיידית גם, לא, לא יהיה לי מה לקחת סיכונים עם דברים כאלה, כמה שיותר מהר eh, שיהיה התערבות, שבעצם ידברו עם ההורים, תהיה התערבות של פסיכולוג או של פסיכיאטר ודברים מהסוג הזה, באמת, כדי לשמור על הילדים. זה בעצם המטרה שלנו. פה.